שלום לך, עמנואל סקאט, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר טוב, גם לך, איך אתה מרגיש? אני בסדר, ברוך השם. אי אפשר להתעלם שאתה חובש מאיחוד הצלה. כן. שזה בכלל ארגון, לדעתי, ההצלה של מדינת ישראל. ארגון מופלא. ארגון מופלא. הרי לפני שארגון איחוד הצלה קם, היו עד שהייתה אמבולנס היה מגיע, פקקים היה לוקח זמן. מאז איחוד הצלה, אתם יודעים על איזה 120 שניות? 90 שניות. 90 שניות. זה המוטו, 90 שניות להגיע לפצוע. מאז שאדם מרים טלפון, דקה וחצי, דקה וחצי ויש לך איש עם ידע, נכון? עם ידע, עם ציוד, מאוזר. מגיעים ומצילים חיים, פשוטו כמשמעו. וכל זה בהתנדבות. כן, בהתנדבות. הנה הצד היפה של עם ישראל, כאן לצדך באולפן. עמנואל, אתה עברת אירוע לא פשוט. קודם כל, אני חייב להתחיל, מה מביא אותך? אני לא שואל על ההתנדבות, אני שואל למה בכלל להתעסק בדבר הזה של... זאת אומרת, אפשר להציל חיים גם בדרכים אחרות, לבוא ולראות מראות קשים, ולחוות, ולחזור עם זה הביתה, ולשאול על זה. מה זה עושה לנפש? אני הגעתי לאיחוד הצלה, כל אחד מגיע עם הסיפור שלו. אני במקרה, אתה יודע, יום אחד השכנה מביאה לי את הבן שלה שטבע באמבטיה, ואומרת לי, הילד שלי בן שנה טבע, ואין לי מה לעשות איתו, אני לא יודע לעשות כלום. בוא. מיד אמרתי, אני חייב לקנות, לרכוש את הכלים האלה, לדעת מה לעשות, ומשם נדבקתי, זה דבר שמושך, זה דבר שאתה רוצה, כיף לך גם לבוא להיות במקום כזה, שאתה נמצא במקום הנכון, בזמן הנכון, ואתה יודע מה לעשות, ואתה עוזר לאנשים. אחד הפעמים שהיית במקום הנכון, בזמן הנכון, זה בשביל אוקטובר? כן, חד משמעית. אתה עם החבר'ה שלך, אמבולנס של איחוד הצלן, אתה איפה נמצא בשמחת תורה? אני בשמחת תורה נמצא בבית, יש אצלי מלא אורחים בירושלים. בירושלים. בשכונת רמות, יש אצלי הרבה אורחים, השעה די מוקדמת, בערך 7:15 בבוקר. אני מקבל טלפון מחבר שלי, אברהם ג'יאן. שהוא נהג אמבולנס באיחוד הצלה, אנחנו חברים הרבה שנים. וכשאני רואה טלפון ממנו בדרך כלל אני עונה, כי אני מבין שיש איזשהו מצב חירום שאני והוא חייבים לצאת. אנחנו חולקים רכב שטח לחילוץ נפגעים בשטח, אמרתי אולי עוד איזה אירוע או משהו כזה. הוא מחייג אליי, אני עונה לו, אני אומר לו מה קורה? הוא אומר לי, תשמע, יש מלא טילים בדרום, אירוע חריג בדרום. אני אומר לו, ומה אתה מתקשר אליי? מה אתה מצפה שאני ארד עכשיו לדרום באמצע שבת? באמצע החג, הוא אומר לי, לא, לא, זה משהו אחר, זה אירוע חריג. אמרתי לו, אוקיי, כאילו, אני לא מאלה שיורדים לדרום לתגבר בזמן מתקפה. אבל אמרתי לו, שמע, בוא נשאיר, אני כרגע לא הולך לרדת, אני ארד לרב, הרב של השכונה, של הקהילה שלנו, גר שתי קומות מתחתיי, הרב אמיר לוי. אמרתי, אני ארד לרב, אני אשאל אותו מה הוא אומר. ובאמת ירדתי לרב, הוא אמר לי, תשמע, לא נראה לי, אתם לא האמבולנס היחיד בישראל. שאתם צריכים עכשיו לרדת לדרום מירושלים. אף אחד עדיין לא יודע בכלל את הסדר גודל. אנחנו לא מבינים כלום, לא יודעים כלום, כאילו, לא פתחנו חדשות או משהו, לא הסתכלנו. ואמרתי לאבי, תשמע, אני כן אחזור אליך בטלפון, שאם אתה רוצה לצאת, אז תצא, אני כאילו נשאר פה. ובאמת, כאילו, עוד דפקתי בדלת של השכנים שהם אנשי משטרה, ושאלתי אותם, לא ידעו גם כן כלום. אמרתי לו, אבי, אם אתה רוצה, תצא, אני נשאר בבית. הוא אמר לי, טוב, אם אתה לא בא, גם אני אשאר בבית לבינתיים. עוברים כמה דקות, היה אזעקה בירושלים. כשהתחילה אזעקה בירושלים, אמרתי, טוב, אולי כבר זה משהו אחר, משהו חריג. אמרתי לו, אבי, תשמע, בוא, תהיה איתי, נהיה ביחד, נהיה צוות באמבולנס, לכל מקרה שיפתח, שנדע מה לעשות. סביבות 8:15, הוא הגיע אליי לבית. בבוקר. כן. 8:20 כזה, הגיע אליי, מרחק נסיעה של כמה דקות ממנו אליי, ועלינו על האמבולנס, המוקד אמר לנו, דרומה, סור דרומה, אין זמן להתעכב אפילו. אנחנו מתחילים את הנסיעה, בדרך עוד התעכבנו שנייה על איזה אירוע פחה שיצא בירושלים, ואחרי זה הסתבר כטעות, אבל המוקדן אמר לנו, דחוף, תרדו לדרום, מחכים לכם. ובזמן הזה כבר אתם מתחילים לקבל הבנה מה אנחנו קורה? אנחנו עוד לא יודעים כלום, הכל שקט. מבחינתכם אתם נוסעים לאירוע, לתקבל משהו. מבחינתנו אנחנו נוסעים לדרום, יש מלא טילים בשמיים, זה מה שאנחנו יודעים. וואו. אנחנו מתקפת טילים חריגה. המראה שאנחנו רואים בדרך, אני זה מאוד הפעים אותי, כאילו המראה הזה, אנחנו יורדים בירידות של שורש לכיוון שער הגיא, ועשרות אם לא מאות כלי רכב של אנשים, אזרחים, כולם חמושים, חלקם עם מדים, חלקם בלי מדים, עם נשקים וואו. בחלונות, כולם דוארים דרומה, דוארים, אנחנו נוסעים, אתה יודע, אנחנו אמבולנס, מנסים להפעיל
את הצ'קלקות שלנו, אבל כלום, כולם דוהרים, אף אחד לא. מגיעים לרמזור אדום בלטרון, כולם נוסעים באדום, כולם יורדים דרומה. כאילו, אני אסתכל על זה ואני אומר, כאילו, עם ישראל יורד להילחם, אף אחד לא יודע לאן הוא הולך, כולם יורדים, כולם רוצים להילחם, וזה באמת משהו, חלק ממה ש... זה רגע מרגש, רגע אחד, בואו נתמקד על זה. ממש, כי אתה אומר לעצמך, אם אני משווה את זה... אם אתה משווה את זה למלחמה עכשיו שיש ברוסיה ואוקראינה, אתה רואה שלוקחים אנשים בכוח ומגייסים אותם. הם בורחים לצד השני. בורחים, לא רוצים לבוא להילחם. פה עם ישראל כולם ירדו, ואחרי זה גם פגשנו אנשים, כאילו, אנשים שאתה מכיר, אומר לי, אני חייל מילואים, ירדתי, ופשוט נלחמתי, כאילו, מה שהיה. אנשים, כאילו, כולם ירדו דרומה להילחם. ואתה ומשה ביחד, אני ואבי. אתה ואבי, סליחה, נמצאים יחד באותו כלי, באותו אמבולנס? אנחנו נמצאים יחד באמבולנס, כבר מתי בדרך. מתי אתם מתחילים להבין שרגע, זה לא עוד איזשהו... משהו ש... אנחנו, הייתה לנו איזושהי נקודת התכנסות בצומת חלץ, שבה הארגון שלנו, איחוד הצלה, אמר, שם אנחנו פותחים את ה... מקימים את החפ"ק, את המרפאה, את הכל, ושם כל האמבולנסים יהיו. אנחנו מגיעים לשם ראשונים, אין עדיין כלום, ואנחנו ממשיכים לכיוון בפנים. המוקדן צועק עלינו בקשר, אתם לא עוברים, אתם לא נכנסים, אין כאילו, אסור לכם להיכנס, אוסר עלינו להיכנס. אנחנו ממשיכים עוד קצת בנסיעה, עוצרים בצד, אני אומר לחבר שלי אבי, תשמע, אם המוקדן ככה מדבר, אולי הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. בוא לפחות נתמגן, נשים עלינו קרמיק, אסדות, ונהיה בשלוף עם הנשקים. אנחנו באמת עוצרים בצד, לא מספיקים עדיין להתלבש, עוצר לידינו איזה רכב של מושב יחיני, ואומר לנו, תמתינו לי פה, יש לי ילד פצוע בבית, פצוע מירית, אני מביא לכם. אבי חבר שלי אומר לי, רד, קח ציוד, תעלה איתו, אני מחכה פה, תעדכן אותי מה קורה, ואני, אם כן, אני אכנס. אני נוסע דרך השטח, הם לא לוקחים אותי דרך הכביש, דרך השטח למושב יחיני, ואני לא רואה כלום בדרך, אני עוד שואל אותם כאילו, מה קורה, הם לא מדברים איתי בדרך, וכשאנחנו מגיעים לבית, הם פשוט פורקים, כאילו, אומרים לי, אנחנו מחפים עליך, אתה תרוץ לתוך הבית. אני אומר, מה קורה איתם, כאילו? מה זה מחפים עליי? כאילו, לא מבין עדיין את האירוע. הם באמת יוצאים עם אנשקים, ובבית פותח לי עוד בן אדם עם אקדח, ואני מגיע, אני שואל אותם, איפה הילד, איפה הנער הזה? אומרים לי, קומה אחת למעלה. אני עולה קומה למעלה, מריח את הריח של המוות, אני מבין שכאילו כבר אין לי הרבה מה לעשות איתה, ובסמכותי אני חובש, אני לא יכול להגיד להם כלום. בפרט שהאימא שמה, מי שהייתה שמה עושה עליו אחיה, והיא כביכול, היא אחות בבית חולים שהייתה בטלפון עם רופא, אני אומר לחבר שלי אבי בטלפון, תשמע, אני באחיה על ילד בן 16, תתקדם אליי. הוא שומע ככה, הוא נכנס פנימה. התעכבתי בבית שם איזה 20 דקות עד שהוא הגיע, ובשנייה שהוא מגיע, הוא אומר לי, מנואל, עזוב הכל, אין לנו מה לעשות פה, אנחנו יוצאים, אתה לא מבין, כל הכביש מלא גופות. אני אומר לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, לא ראית? אמרתי לו, לא, אני נסעתי מהשטח. הוא אומר לי, כל הכביש מלא גופות. אני אומר לו, טוב אבי, אנחנו צריכים להגיד למשפחה, אני כזה רומז לו, אי אפשר להגיד למשפחה, כאילו, הילד שלכם את ככה דוגרי בפנים, אנחנו רוצים כאילו, אתה יודע, עדיין טיפה חמלה. מנסים ככה להגיד להם בשקט, הם מבינים, אנחנו מורידים את הילד, מכסים אותו, אנחנו יוצאים לכביש. משם כל היום שלנו אירוע מתגלגל, אזרחים עוצרים אותנו, אנשים אומרים לנו, יש לנו חברים פה, יש לנו חברים שם. כשאנחנו יוצאים מיחיני, אנחנו מגיעים לכביש, אני נחשף בפעם הראשונה למה שקורה שם, ואני מבין שזה זוועה מסוג אחר. אילו עשרות כלי רכב לכל אורך הכביש, כביש 34, אתה יודע, כמו כל מה שהיה שם, גופות מחוץ למכוניות, כולם הרוגים, אני אומר לאבי, תיסע לאט, אולי נראה מישהו חי, אולי מישהו יקרא לנו. לצערי, התבדיתי באזור הזה. בנסיעה שם, תפס לי את העין איזה חייל שהיה הרוג בתוך רכב. אני אומר לאבי, כאילו בהתחלה אני אומר לו, וואו, כאילו, מסתכל עליו, והיינו בדרך למכללת ספיר. כי איזה אזרח אמר לנו שהוא מתחבא שם, שלח לנו מיקום בטלפון, היינו בדרך לשם. אני אומר לו, חבר שלי אותו, אני רוצה לקחת את החייל הזה. גם כשהוא הרוג, ניקח אותו, כי עוברים מלא חיילים על הציר. כשחיילים יראו מישהו עם מדים ככה יושב, הרוג בתוך רכב, זה יפגע להם במורל, הם בדרך להילחם, זה יפגע להם במורל, זה יוריד להם,
בואו ניקח אותו, נשים אותו באיזה נקודת ריכוז חללים. בנקודת זמן הזו, אתה מבין בכלל את מה קורה? אני מבין, לא פתחנו חדשות, אבל אנחנו כבר, אתה יודע, לאט לאט אתה קולט, אתה מבין, כאילו, אתה כבר רואה עשרות אנשים מתים בטווח זמן כזה קצר. אני אשאל את זה הכי על השולחן. כשהתגייסת או החלטת להתנדב לאיחוד הצלה, לא תיארת שתגיע למקומות כאלה. לא דמיינתי בחיים שלי שיכול להיות יום כזה במדינת ישראל. מה זה עושה לנפש? מתמודדים. זה, תשמע, אם אני אגיד לך שזה עבר לידי, זה לא נכון. זה, כל מי שהיה שם לדעתי, הוא צריך לעבור איזה טיפול כזה או אחר, ואנחנו, הארגון שלנו יודע לטפל בזה, מביא לנו את הטיפולים שאנחנו צריכים. מה מחזיק אותך בשטח, כשאתה יודע שאתה הפעם לא הולך לטפל עכשיו בפצועים, זאת אומרת שהחיים שלך בעצמם בסכנה. זה לא מתקפת טילים, אתה מבין שאם יש מלא גופות, כנראה שמשהו קורה. אז אנשים שואלים אותנו למה נכנסת, אז בפעם הראשונה למה נכנסתי בשביל להציל אנשים, אבל אתה יודע, נכנסנו ויצאנו באותו יום לחלץ, עשינו עשרות פינויים באותו יום. וכל פעם אתה נכנס חזרה למקום שהוא, שאתה יודע שהוא שורץ מחבלים ואתה יכול כל שנייה למות, אבל סוג של שליחות כזאת, אתה אומר, אני אומר לעצמי, החיילים יורדים להילחם, כאילו, למה הם צריכים ללכת ולהילחם ואני לא יכול לבוא ולהיות איתם שם? אותו יום היה קטסטרופה, לא היו אנשי רפואה שם כמעט. אנחנו נסענו ולא היה נסיעה אחת שכאילו חיכינו למשהו, הכל עניין של דקות, פתאום פה זורקים לך פצוע, שם זורקים לך פצוע, והיה לנו פינויים של שבעה ושמונה אנשים פצועים בתוך האמבולנס שלנו, ואין לנו מקום לזוז ולטפל בהם, וברוך השם, המסקנה שלנו מהיום הזה, אנחנו שחזרנו, הכל אצלנו מצולם, אז הצלחנו לשחזר, ברוך השם, כאילו, פינינו 60, יש מצלמות, כן, לא בתוך האמבולנס, מחוץ לאמבולנס, אם אתה רואה מי נכנס לאמבולנס, מי יוצא. בעצם כל המורות שאתה מספר עליהן, הכל מתועד. וואו. אנחנו באותו יום ספרנו, אחרי זה שחזרנו את הפינויים, עד שראינו שזה מצולם, אנחנו כאילו לא ידענו בכלל כמה אנשים פינינו באותו יום, אבל כשראינו את זה, שחזרנו, הגענו ל-60 אנשים שעלו לנו לאמבולנס. הבשורה הטובה שכל ה-60 שהיו שם יצאו חיים, ברוך השם. והיו שם אנשים פצועים ברמה קשה מאוד, עם פגיעות קשות מאוד, אבל תודה לאל. ולאיפה אתם מפנים אותם? לאמבולנסים אחרים שהם לוקחים? אנחנו פינינו לאמבולנסים אחרים שהיו בצומת חלץ, מלבד פינוי אחד שעשינו לקראת סוף הערב, לקראת השקיעה, עשינו פינוי אחד לבית חולים ברזילי. כי היו לנו 3 פצועים חיילים שהוצאנו מכפר עזה, והם היו במצב קשה, ואמרתי לאבי, אין לנו זמן אפילו להתעכב לחבירה הזאת, פשוט בוא ניתן גז, נגיע לבית חולים. ובזמן שהם באמבולנסים, יש צוות שנטפל בהם מאחורה? אבי נוהג, אני ואבי יודקבסקי, שהצטרף אלינו במהלך היום, מטפלים מאחורה בפצועים. לא יאומן, לא יאומן. אני נתפס. אתה יודע, אנחנו... הזמן, יש מושג כזה שאומרים שהזמן עושה את שלו. לא במקרה הזה של השביעי באוקטובר, הזמן לא עושה את שלו. וככל שאנחנו שומעים, ושמענו מאות סיפורים ועדויות, כל סיפור כזה, כל עדות כמו שאתה מספר לנו, אמנואל, זה עולם ומלואו. אני מנסה להיכנס רגע לשמחת אורו לעיניים שלו. הוא על עיוור, רץ, עובד, הוא מחפש את האנשים. ותשמע, אתה מספר על 60 אנשים, אתה אומר את זה בכזאת נונשלנטיות, אתה 60 חיים שהצלת אותם, של משפחות, של הורים, של אחים, של בנים. זה 60 שאנחנו, אבל היו עוד, אתה יודע, היו איתנו עוד צוותים, ברוך השם, שגם במהלך היום, כאילו, ראו שאנחנו נכנסים ויוצאים, אז לקראת הצהריים כבר אבי הנהג תפס תושייה וביקש מכולם להצטרף אליו, כי פשוט זה היה קטסטרופה, אנחנו היינו מגיעים, לא מספיק, אתה תוך כדי נסיעה, עוצרים אותך, רכבים, חיילים, לא משנה מי, עוצרים, יש לי פה פצוע, יש לי פה פצוע, זרוקים לך לאמבולנס ואתה פשוט מאמיס, אז כאילו, לא היה, כבר לא יכולנו לעשות את זה לבד, אבי באיזשהו פינוי, אמר להם, חבר'ה, תצטרפו אלינו, מסוכן, לא מסוכן, בוא, השם יעזור, בוא ניכנס, ובאמת נכנסו איתנו, עמדנו שם בערך 6 אמבולנסים בכניסה לכפר עזה, בערך בשעה 5 אחר הצהריים, ופשוט הדבר הזה הציל חיים שם. כל החיילים שהיו שם, שהיו תוך כדי לחימה ויצאו אלינו, נתנו להם את המענה הראשוני הזה שעדיין הצבא עוד לא התארגן עליו, ופשוט הוצאנו אותם לחלק בפינוי מוסק, חלק בפינוי עם ניידות טיפול נמרץ, אבל הוצאנו אותם לבתי חולים, וזה הציל חיים שם. מדהים. מה המסקנה שלך, דרך אגב, מהאירוע הזה? חוץ מזה שאם אבי מתקשר אליך, אתה עונה לו ישר. זה עד היה לפני. מה המסקנה שלי? תשמע,
מה שעשינו שם זה הדבר חשוב. ההתנדבות הזאת, רוח העם שהייתה שם באותו יום, לדעתי זה משהו שתרם הרבה למדינה. כמו שאמרתי לך מקודם, האנשים יורדים דרומה להילחם, כאילו לא, זה... אני מאמין שהמחבלים האלה, עם אחשימם, לא דמיינו שזה מה שיקרה, שכל בן אדם עם איזה אקדח קטן יבוא וילחם בהם. הם חשבו שהם ינצחו, אין להם תוכניות הרבה יותר גדולות. ומשם אתה ממשיך כמובן להתנדב בארגון, להציל עוד ועוד חיים, או שאתה לוקח לצורך איזה ברק, אתה אומר, רגע, אני צריך שנייה לטפל, לבדוק, לראות מה עברתי, מה חוויתי. איך זה עובד? אני אגיד לך משהו, אני... יש סיפור שמאוד תופס אותי על איזה ניצולת שואה שהחליטה לא לוותר לעצמה בשואה. היא... נראה לי קוראים לה שושנה אוביץ, או משהו כזה. היא נפטרה לא מזמן בגיל 104. וכשהיא שנה, שנתיים לפני שהיא נפטרה, היא ביקשה מכל הצאצאים שלה לבוא לתמונה משותפת בכותל. ובתמונה הזאת מה שאתה רואה, אתה רואה את הרחבה של הכותל עם בערך 400 או 500 אנשים, שזה הצאצאים שלה. היא הצילה את עצמה, היא אישה אחת הצילה את עצמה. מזה יצא 400, בערך 400 אנשים יהודים, דתיים, שומרי תורה ומצוות, זה 400 עולמות. כשאנחנו יורדים להציל חיים של בן אדם, זה נראה לנו איזה משהו קטן, שבוא, עשית משהו קטן, אבל אתה לא יודע מה עומד מאחורי זה, כמה עולמות אחרי זה אתה מוציא, כמה עולמות אחרי זה אתה בונה מהצלת נפשות הקטנה הזאת שעשית. הזכרת לפני כן את קיבוץ יחיני שנכנסת לשם, היה שם את הרבשץ של יחיני שפשוט הביא לך ילד בן 18 עם כדורים בגב שקיבל, שנפצע. מה אתה עושה? זה אנשי הכיתת כוננות, הרבשץ, לימים הסתבר, היה בכלל בחוץ לארץ וניהל את הלחימה משם, כאילו, שאבי בא עם האמבולנס לכניסה ליישוב, הוא בכלל מתאילנד פותח לו את השינגימל, הוא רואה במצלמות ופותח לו. אנשי כיתת הכוננות שהביא אותנו לילד הזה, זה המקרה הראשון שראיתי, זה המקרה הראשון שהגעתי אליו. יש לך את השנייה הזאת של השוק, ואז אתה מתחיל לעבוד, אתה מתחיל לעבוד לפי מה שאתה יודע, לפי הספר. ספציפית, המקרה הזה מאוד מאוד קשה, כי אתה יושב אצל ילד שהוא עם המשפחה שלו, והמשפחה שלו כאילו מטפלים בו, ואני שואל אותה מי בבית עוד, כי חששתי שיש שם המחבלים לפי איך שהם פתחו לי את הדלת, אז אמרו לי, לא, האחים הקטנים שלו בחדר הסמוך. אז כאילו, זה קצת מכניס שוק כזה. זה דברים שאתה חושב עליהם רק אחרי זה, באותו רגע אתה... הדברים האלו נופלים רק שבועות אחר כך. שבועות אחרי זה. אני יכול להגיד לך שאני אישית ספציפית, שבועיים לא הייתי במיטה שלי. שבועיים הייתי נרדם באוטו, נרדם בעבודה, נרדם פה, לא הייתי עולה למיטה. אתה בשיא האדרנלין, בשיא האקשן, ואתה... בצפים, עולים דברים. כן, בוודאי. מראות שאתה לא רואה כל יום. הרב אברהם יצחק, אני שומע אותך פה נפעם. מהסיפור המרגש של עמנואל. אני חושב שזה הסיפור שלו, לא רק, זה סיפור של איחוד הצלה, זה סיפור של הלוחמים, של צוותי הרפואה למיניהם שהיו בשביל אוקטובר. במקום הנכון, איך הוא אמר בהתחלת הרעיון, במקום הנכון, בזמן הנכון. אני חושב שזה גם לא... זה גם לא עצם הסיפור, כי אתה יודע, היו סיפורים יותר דרמטיים. זה לא עצם הסיפור, מה שמחזק פה. זה הנוכחות שלו והחשיבה שלו בשטח. זה מראה לך בן אדם שאתה יודע, הוא לא חושב, עובד על אוטומט להציל חיים. זה כל כך יפה לראות את זה. כמו שהוא אומר, אנשים עם אקדחים, לא יודעים אפילו לקראת מה הם הולכים. כל אחד תופס והולך להילחם. מרגישים בו את האחווה הדדית הזאת של עם ישראל. זה לא שעכשיו, אתה יודע, הייתה פה איזה סיפור של התקלות עם מחבלים, דרמה, סיפור מעניין לכותרת. זה לא הסיפור. היה, הוא פשוט עוד לא שיתף אותה. עוד לא שיתף. אני חושב שדווקא הסיפור הזה הוא בעצם הסיפור האמיתי, שהוא מראה לך מה זה בן אדם שעובד, שם קודם כל, הוא לא חושב על עצמו בכלל. הוא לא חושב על עצמו. הוא לא מעניין אותו מה יהיה איתו, הוא נכנס לשטח אש. אני לא יודע אפילו, מחשבות אולי שעוברות במהלך הזמן, שיש מצב שאתה אומר, אני לא חוזר הביתה יותר, לא נפרדתי מהאישה, לא נפרדתי מהילדים, אני פה בשטח, אבל אני עד הסוף מציל חיים, נלחם על חיים של כל פצוע שנמצא לי באוטו. אתה נכנס לנעליים שלו ואתה אומר, מאיפה מקבלים כוחות להיות בסיטואציה כזאת? רק מבורא עולם. אין לנו שום הסבר אחר למה שקרה שם, חוץ מסייעתא דשמיא שהייתה לנו באותו יום.
כי אתה באמת נכנס לשם מלא פעמים, אתה רואה, אתה מריח את המוות כל שנייה, זה איפה שאתה לא מסתכל, היו שם מראות שהזכירו לי את השואה, את הסרטים של השואה, אתה רואה שדה ענק ומלא אנשים שכאילו רצו, והכדורים עקפו אותם ופשוט הרגו אותם, שוכבים שם על הרצפה, על השדה ככה. אבל באותו רגע אתה, אין לך מלא זמן לחשוב על זה, אתה פשוט... אתם מחפשים במסגרת התפקיד שלכם להציל חיים, נכון? זה לא זמן עכשיו לחסות, כבוד המת, מלבד יש... החייל שסיפרתי לך קודם, לא... הוא ועוד שתי לוחמי ימ"ם שפינינו, הבאנו אותם לנקודת ריכוז חללים, שזה גם היה שם עשיית הדשמיה הרצינית. עשינו להם נקודת ריכוז חללים בכניסה לשדרות, במהלך היום אלה ההרוגים שפינינו, היה לנו עוד איזה... הורדנו איזה לוחם בסוף היום, כשחזרנו מהבית חולים, לוחם שרצה להצטרף אלינו ל... לחזור ללחימה, הוא נפצע ביד, והוא אמר לנו, חבר'ה, אני חייב לחזור, הצוות שלי נלחם, קחו אותי איתכם בבקשה. בדרך הוא משנה לנו את המקום, ואמר לנו, קחו אותי לתחנת המשטרה בסדרות. כשאנחנו לוקחים אותו לשם, אנחנו מגיעים, ואנחנו נמצאים ממש 50 מטר מהחילופי אש בין המחבלים לשוטרים. זה היה הרגע שהם פרצו את תחנת המשטרה, צוות סיירת מטכ"ל שהיה שם, ו... הגיעו אלינו מספר שוטרים ואמרו לנו, תשמעו, החבר שלנו פה הרוג, כבר היה צאת שבת, החבר שלנו פה הרוג, תיקחו אותו איתנו, ואנחנו ממש כאילו, הם אומרים, אנחנו נותנים מכת אש, מחפים, אתם רצים. ובאותו שנייה אני אומר לעצמי, כאילו, בואו, אנחנו ממש תחת אש של המחבלים, 50 מטר מהם, כאילו, יכולים להוריד אותנו בשנייה. ואנחנו באים בשביל לתת לשוטרים את הגב הזה, הוא אומר לך, תשמע, החבר שלי פה הרוג, קח אותו, הוא מפריע לי לראות אותו פה, שוכב הרוג, תעשה טובה, רק תיקח אותו. באמת, אנחנו מפענים אותו, זה כבר היה מוצאי שבת, ואז אנחנו לקחנו לעצמנו איזה 5 דקות של פסק זמן כזה, להבין מה היה לנו באותו יום. אנחנו יצאנו מהבוקר, אנחנו באותו רגע, כל אחד משתף, לא התפללנו, לא עלינו לתורה באותו יום, לא קידוש, לא אכלנו שום דבר. כפות. כלום. אתה חוזר הביתה? סביבות 1 בלילה. והוא נכנס לבית, הוא אמר, מה היה פה? נכנס לבית, המשפחה כולם מחכים וכאילו רוצים לשמוע. גם בדאגה עליך, מן הסתם. כן, אבל אנחנו לא הצלחנו לספר באותו רגע מה קורה לנו. היינו ממש, אתה יודע, ממש מזיעים, מסריחים. כאילו אמרתי, אשתי, רק רוצה רגע להתקלח, להוריד מעצמי את כל הזה. אנחנו ישבנו, נרדמנו לאיזה שעה, שעתיים, ובבוקר כבר ירדנו חזרה דרומה. עוד פעם, המשכים ב... המשכנו, היינו, עד יום רביעי היינו שם. כאילו נסענו הלוך חזור עד יום רביעי. וואו. משפט מיוחד שאמר חברנו היקר עמנואל, רק הקדוש ברוך הוא יכול להבין, רק הוא נותן לנו את הכוח. האדרנלין שהוא מדבר עליו, זה הכוח האלוהי שהוא מקבל לבוא ולא להישבר, ולנסות לעזור, ולנסות לחלץ, תחת אש, עם החברים, מעבר למה שמצופה ממנו, מעבר לתפקיד המיוחד שלו. הנשמה מתגברת על השכל, כך אולי צריך להגדיר את זה. כאילו, מה משהו בנשמה מאיר, שום הוא לא חושב, הוא פשוט פועל. אני חושב שזה מה שיפה בעם שלנו, ורואים גם את עשיית הדשמיים, זה מראים לך סיפורים, הנה, הוא נמצא כאן בשביל לספר לך. זה אומר שהקדוש ברוך הוא מלווה, הקדוש ברוך הוא שומר, הקדוש ברוך הוא מגן. זה ממחיש לנו את המושג של לכל כדור יש כתובת. הכדור יכול להיפלט, אבל הקדוש ברוך הוא כותב על כל כדור איפה הוא יפגע. הוא יכול לעבור ליד בן אדם, לא ייגע בו. מאות כדורים שורקים להם ועוברים. וכאילו, אתה נכנס לנעליים שלו ואתה אומר, איך יכול להיות שהוא רואה כל כך הרבה גופות, הוא עובר והוא בעצמו לא חטף כדור. זה אומר שיש כאן מחבלים באזור. לא, עוד שלא ראו אותם. הוא נוסע באמבולנס, הוא מטרה הכי גדולה. זאת אומרת, הוא לא יכול, זה בטוח לא מחבל. שהוא עלה על רכב אזרחי או משהו. אמבולנס, אמבולנס, הם מחפשו לפגוע באמבולנסים. אבל לא, כאילו, הקדוש ברוך הוא רואה אותם מסנברים, או שהקדוש ברוך הוא מראש מזיז אותם מהדרך. זה לא דברים שהם, אם תנסה להיכנס עם שכל לסיפור כזה, לא תוכל להבין אותו לעולם. ואם בן אדם יצליח להבין את זה עם שכל, הוא כנראה לא נורמלי. חד משמעית. עמנואל סקאט, אני חייב לומר לך שחיזקת אותנו מאוד. מדהים. מדהים. גם בפן האישי, וגם את, אני בטוח, את הצופים הרבים שצופים בנו עכשיו. עם ישראל חייב לך ולארגון שלך, לאיחוד הצלה, הכרה טובה ענקית על הדברים שאתם עשיתם, עושים. ותעשו למען עם ישראל בהמשך, יישר כוח גדול שהיית כאן איתנו. שנזכר. תודה גדולה לדוגמה האישית הזאת גם כן, לעם ישראל. הכל גם בעדינות ובכן. לא פחות חשוב. בענווה.
תודה רבה, אמנואל, שהיית כאן. תודה רבה לכם. תודה רבה.